מה הולך? תשמע, אני יודע שאתה וקריקי בנדק עכשיו, אבל בכל זאת, חשבתי לארגן לה ולאביגל מסיבה בגנרטור. לא יודע, אורג, אני מעדיף לא לראות את קריקי כרגע. אבל אין בקיבוץ מקום אחר. אתה גם לא חייב לבוא, אני ושחר נארגן את זה. לא יודע, אבא שלי לא רוצה שאנשים יתעסקו עם המקום, הוא רוצה שרק לי יהיה מפתח לציוד. חוץ מזה, נראה לי קצת שעמום לעשות עוד מסיבה בגנרטור. אז מה אתה מציע? אני לא יכול לתת לאביגל סתם לנסוע בלי להיפרד. אוקיי, אבל למה בגנרטור? אין בזה שום דבר מיוחד. אז מה אני אעשה למסיבה במטעים? לא במטעים, באגם הנסתר. אמור להיות הליקוי הריח ושמש הכפול הזה עוד כמה ימים. תארגן לכולם טיול זריחה, לראות את הרגע שהריח והשמש מתחברים. אמור להיות 20 שניות של חושך מוחלט. תשמע טוב. תודה, אני מדבר על זה איתה עם שחר. רגע, אתה לא תרצה לבוא? אולי זאת תהיה הזדמנות בשבילך להשלים עם קירקי? אני לא חושב. זה די אבוד בינינו. אני לא מבין למה נפרדתם בכלל. ואל תגיד לי זה בגלל המרחק, בסדר? כי אני ואביגל בדיוק באותו מצב ואין לנו שום כוונה להיפרד. זה גם המרחק, אבל לא רק. אז? גילינו שאנחנו לא ממש מכירים אחד את השנייה. כל מיני דברים שחשבתי שאני יודע עליה התגלו כלא נכונים. ואתה עוד אוהב אותה, לא? לפחות ככה זה מרגיש שאתה מדבר עליה. אני אוהב אותה. אבל אנחנו לא יכולים להיות ביחד יותר.